משנה, מסכת מלאכות, דף נ"ד. הבונה בית חדש, מברך שיחיינו. אין הפרש בין בונה או קונה בית חדש. כך כתוב במשנה, מסכת סוטה, דף מ"ג. שם מדובר על מה שכתוב בתורה. נגישו השוטרים ודברו אל העם. מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. זאת אומרת, אדם שבנה בית חדש, היה חוזר מעורכי המלחמה. כל שולחים לצבא, זה בנה בית חדש. צריך לחנך אותו, הוא לא חנך אותו. אז מחזרים אותו מעורכי המלחמה. סימן שזה קשור בית חדש. וכתוב שמענו במשנה, אחד הבונה, ואחד הקונה, ואחד היורש, כולם חוזרים מעורכי המלחמה. דין אחד להם, שכולם חוזרים. משמע, מה שכתוב במשנה, הוא בנה בית חדש, טוב אחר, דווקא שהוא בנה את זה בבניין. אלא קנה ככה מוכן. ואין הפרש בבניין ראשונה, שנייה, שלישית, הפרש שזה כבר חדש, ישן, בשבילו זה חדש. צריך לברך שיחיינו. כל זה כשהוא רווק, מברך שיחיינו. נשוי, יש לו אישה ובנים, אז זה השמחה היא לכולם. הברכה היא הטוב והמיטיב. כך אמרו רבותינו, כל דבר ודבר. כשהוא פרטי לעצמו, מברך שיחיינו. כשיש בזה רבים משותפים באותה הטובה, מברך הטוב והמיטיב. כמו שאמרנו בעניין גשמים. ירדו גשמים, יש לו שדה בלעדית שלו, מברך שיחיינו. למה? אז המטר השקע את השדה שלו. יש לו שדה בשותפות מחברו, מברך הטוב והמיטיב. זה כלל. כשהוא לבדו, מברך שיחיינו. כשיש עמו שותפים בטובה ההיא, מברך הטוב והמיטיב. כמה ספרים כאן העידו שלא מברכים היום על בית חדש. למה? אומרים, הטעם, בני, שהרוב נעשה בהלוואות. קונים, לוקחים כאן הלוואה מפה, הלוואה מפה, לא משלמים זמנים. קודם, היו עשירים. כבר לקנות בית חדש, משלם לו את כל המחיר שלו. ויושב, עמי מנחות נעלני. אז אחרי צריך לברך. אבל לא כן, כשהוא קונה את זה על ידי הלוואות, משה ואהרון, משה דוד ושלמה, כל אחד יוצא לא מעט, והוא הולך. הוא אחר כך דואג כל הזמן, מאיפה אני אשלם את כל החובות האלה? אז לכן, אין לשמחת הלב כראוי בבניין בית חדש או קניית בית חדש. לכן אין הוא מברך שיחיינו. כך כתבו כמה פוסקים. למעשה, בין כה וכה לא נוהגים לברך ישר בשעת הקנייה, אלא עושה חינוך הבית. חינוך הבית זה דברי תורה. מזמין תלמידי חכמים, עשרה תלמידי חכמים, ועושים חינוך הבית. ולובש בית חדש, ומברך עליו שיחיינו, ומקבל אפשר את הכל. הבית חדש, הוא קונה את זה בהלוואות. מי קונה בית בהלוואות? משלם את מחירו, כמה זה עולה? מברך עליו, ופותר גם את הבית. בכל מקרה שיש מחלוקת בעניינים כאלה, כשקונה בית חדש, קונה בגד חדש או פרי חדש, ברך שיחיינו ומקווה לפתור את הכל. הנושא אישה, חתן, אם יברך שיחיינו, יש בזה מחלוקת. בספר מור וקציעה של הגאון יעבץ, אומר, צריך לברך שיחיינו, אם היא נוחה עליו, חביבה עליו, למה מתחתן איתה? כן, ברך שיחיינו. הרב חידה עליו ושלום, הביאו אותו, בלי נראה שיברך שיחיינו בלי שיהיו מלכות. ברוך שיחיינו. למה? למה אני מברך שיחיינו? בספר ביוסף קולון, היה מהרבנים הגדולים הראשונים, כותב, הטעם הוא, בגמרא במסכת ערובין, דף מ' כתוב, אין ברכים שיחיינו, אלא המצווה שבאה מזמן לזמן. כגון שופר, לולב, מגילה, חנוכה, באים מזמן לזמן. אז זה מברכים שיחיינו. אבל זה
בנושאת אישה, אין זמן קבוע מתי שהם נושאים אישה, מתי שהם נושאים, קוראים את הזמן. לכן לא מלכים שחיינו. הטעם הזה לא נכון. הרמב״ם כותב, פרק י"א, מלאכות מלאכות. כל מצוות שבא מזמן לזמן, מלכים עליה שחיינו. זה מנה אותם. שופר, לולב, מגילה, חנוכה. אבל יש מצווה שבאה, שהיא אינה תדירה, באה לעתים רחוקות. אף על פי שהיא לא באה מזמן לזמן, מלכים עליה שחיינו. איך? מילת בנו. אדם שמל את בנו. אבי הבא מברך שיחיינו. מה זה, זה בא בזמן לזמן? מתי זה? לפעמים בא, לפעמים לא בא. זה לזמן קבוע. אפילו אחרי זה הולך שיחיינו. וכן פדיון הבן. לא תמיד אדם יש לו בן בכור. פעמים באים ולא בא לו בת לכאורה. כן? כשהוא רוצה לעשות מזאת בן, מברך שיחיינו. כך כתוב בסוף מסכת פסחים, שמברכים שיחיינו. כן, זאת אומרת. מצווה שהיא לא תדירה, לא באה יום-יום. אלא פעמים, כמו מילה, כמו פני הבן, ולכם שחיינו. נושא אישה, מה זה, זה שמחה שבאה עם אותי דירה, פעם אחת בחיים שלא נתחתן. לכן צריך לברך לך אולי שחיינו. למה אמר שלא יברך שחיינו? כשאומרים, בשעת החופה, אדם יש לו זכרון יום המגזר. למה הוא מתחתן? למה הוא נושא עוד על צווארו? בשביל מה? שיר, שהוא יודע, אדם לא יחיה לעון מעד. וצריך שישיר אחריו זרע. קודש שלם אחי שמו מישראל. אז הוא נושא, זה בשביל קיום המין, הוא עושה את זה. לכן, זה לא נוקר שהוא שמחה שלמה, יש בה שמחה עם תוגה. כמו שיש בגמרא גם כן, בברכות דף למד א', שם כתוב בגמרא, בחתונה של מור וילד רבינה, היה שם הרב המנונה זוטר, זה היה חסיד גדול. אמרו, רבינו, תשאיר לנו, לכבוד החתן. אמר להם, תענו אחריי מה שאני אומר לכם? כן. אז אמר, אוי לנו שאנחנו מתים, וואי לנו דמתנן, וואי לנו דמתנן, אוי לנו שאנחנו מתים. מנה אני אחריך, אי תורה והם מצוות מגני עלן, הם רק שיגנו עלינו. שעה פטירתו של אדם, הם מלווים אותו, לא כסף, לא זהב, לא מרגליות, אלא תורה מצוות מעשים טובים בלבד. כך זה אמר את זה בתור מוסר. איזה מין שירה, אוי ואבוי על השירה הזאת. וואלה דמתנן, וואלה דמתנן. כן, סוף סוף, זאת אומרת, יש פה זקנון היום במיטה. אז זה כמו שמחה מהולה בתוגה. כך יש מתרצים. אבל גם התירוץ הזה לא מספיק. פן יש שישנו ככה. על בשורות טובות מברך שיחיינו. איך? אדם שבשרו אותו שמצא מציאה, מציאה גדולה, והתעשר, אז יברך. אם זה יבוא לבדו, מברך שיחיינו. נשוי, ודאי שכולם נהנים מזה, מברך הטוב והמטיב. ואומר אחר כך הרמב״ם, אף על פי שהטובה הזאת יכולה להיות סמוח ממנה רעה. איך? כגון שאם יוודע דבר למלך, למלכות, יענישו אותו. למה לא מפרסם שהוא מצא מצקיעה? זה שלא שלו. אז לכן יענישו אותו. יצא לו מזה רעה. באשר הוא שם, הוא שמח, יברך. אין לך אלא מקומו ושעתו. גם אדם שהוא מתחתן. זה שעה הוא שמח, הוא חושב על יום המיטה, מה הוא לובש, תכנכים באותה שעה, לובש חליפה כמו מן הידה, ספוקינג, הוא שמח. אז למה לא יברך שחיינו? זה לא מספיק טעם, פני שאחר כך עתיד למות, כשימות ימות. אבל כשהשעה ברוך השם, הוא בונה בית, הוא שמח, למה לא יברך שחיינו? יש מתרצים שרו סעיר. עקר התירוץ, עקר הנשואין, בשביל שיהיה לו פירה ורבייה, יקיים בנים ובנות, ועדיין לא גמר המצווה. מי יודע, יבנה, יהיה לו בנים, יהיה לו בנים, מתקיים את המצווה. מצווה שהגבר מצווה עדיין לא נתקיים, לא יברך שחיינו. כך יש מתרצים. בכל אופן, אנחנו, כל התירוצים האלה, כולם דחוקים. מה עושים? אנחנו עושים היום, מה עושים? בשעת החופה,
החתן תחת החופה מביאים לו טלית חדשה, טלית חדשה, כמו בגן חדש. מברך עליו אחד שיחיינו, מקווה לפתור, את הכלה ואת הדירה ואת הרהיטים ואת הכל, כל מה שיש לו. הלו הקונה כלים חדשים, צריך לברך שיחיינו. בני דירה חדשה, הוא הולך לאחר דירה חדשה, צריך שיחיינו. ואת הכל פותר מכה אחת, בצפור אחת. ברך שיחיינו, מקווה לפתור את הכלה, כל הכלה עומדת אצלו, וכל הכל פותר את הכלה. הוא פותר גם כן את השיער. כל כך נדבים אליו, את הבורנטה שלו, שגם ככה חדשה, גם כן פותר אותם שיחיינו. כל הבגדים שלו פותר שיחיינו. לכן אמר לו בפירוש החכם, שמסדק קדושין, אמר לו, תכוון לפתור את הכלה, והיא גם כן תכוון עליו. היא גם כן זכתה בחתן, צריכה לברך שיחיינו. היא תכוון עליו, והוא יכוון עליה. כל שהוא חייב במצווה, יכול לפתור את אחרים, גם כן לחובתם. אז ברך שיחיין. ככה מנהג פשוט בכל החופות. מביאים טלית חדשה, ומברך עליה שיחיינו, ופותר בזה את הכלה, אז אין צורך לכל הקושיות וכל התירוצים. הכל לא תחדלון. כיוון שיש לו כלה, ומברך עליה שיחיינו, הכל יהיה בסדר. מי שהיה לו בית, מה יגר בו? ואחר כך הבית הזה, נועד להריסה. באו המשטרה והרסו אותו. או שנשרף חס ושלום. יש לה שריפה והלך עבר באש. והוא חזר עוד פעם, גייס ממון וחזר עוד פעם, בנה אותו. איך הדין? הוא היה חדש. עכשיו נכנס בתוכו. האם יברך שיחיינו או לא יברך? במשנה מסכת סוטה. דף מ"ג, שוב, עמתם, משנה שדברנו. כתוב שם, מי שנפל לו הבית שלו, נהרס, וחזר בנאו על מכונו, מה הדין? אם חוזר מעורכי המלחמה או לא חוזר? וביהודה אומר, אינו חוזר מעורכי המלחמה. למה כתוב בית חדש? זה לא בית חדש. זה היה בית, וחזר עוד פעם, בנה אותו. ולכן ביהודה אומר, לא חוזר מעורכי המלחמה. כותב הרמב״ם, ואין הנחה כרבי יהודה. בא הגאון משנה מלך, מקשה, למה כתב רבנו אין הנחה כמו רבי יהודה? אולי הוא חושב שהחכמים חוקים על רבי יהודה, ובמשנה לא כתוב שום דבר, רק דברי רבי יהודה. אם כן, יש משהו הנחה כמו אותו. אם כן, למה הפסק אין הנחה כמו רבי יהודה? נענה מעינו אחרי מהנה כבודו, התוספתא כתוב בפירוש. רבי יהודה אומר, אינו חוזר. והחכמים אומרים, חוזר מעורכי המלחמה. לכן צדק הרמב״ם. ויחיד רבים, הלכה כרבים. אני אומר לך, שחוזר מעורכי המלחמה. כן, זאת אומרת, שנקשבו בכלל בית חדש. אם חוזר מעורכי המלחמה, אנחנו משאים אותו שהוא בית חדש. לכן גם זה שהוא עשה ונחזר בבית חדש, יחזור לברך עליו שהחיינו. ואם היו לו בני ביתו, יברך הטוב והמטיב. ככה הלכה. דיברנו בשיעור הקודם על הרועה מלכים. הרועה מלכי ישראל אומר שחלק מכבודו ליראיו. הרועה מלכי אומות העולם שנתן מכבודו לבשר ודם. מה הדין אם אדם רואה מלך שיש בו גם כחוכמה גדולה, חכם במדעים. או שבמלכי ישראל חכם גדול בתורה. אני אומר, רואה חכמי ישראל, מברך שחלק מחוכמתו ליראיו. אז עכשיו האיש הזה גם חכם גדול בתורה וגם הוא מלך. אז מה אני אומר, חרף שתי ברכות ומספיק ברכה אחת. ברוך אתה שם, כמלך העולם, שחלק מכבודו ומחוכמתו ליראיו. גמרנו, ברכה אחת מספיק. למה יברך ויברך עוד חוזר פרך? רבוי ברכות לא טוב. כל מה שאפשר למעט בברכות עדיף. וכן זה דבר מלך אומות העולם. צריך לברך שנתן כבודו לבשר ודם.
והוא גם חכם במדעים, חכם גדול, בחכמות חוצניות, מלך עליו, שנתן כבודו מחכמתו לבשר ואדם. יקראו לזה בבת אחת. על זה יש מהלוקת. מהרם דיבוטון אומר, אדם שבא לעשות ערבי תרשינין וערבי חסירות ביחד, יכול לברך שכשם עושה בסבנו, עם שפת עירוב תפשינין ועירוב חסירות. יכולו אותם ביחד. כך כותג כאן מתי אפרים. בעל מתי אפרים, בעל בספר בית אפרים. יעל אבשלום הרבה ספרים הילו. יעלו יד אפרים, מתי אפרים, עודדות אפרים, פירות אפרים, כמה אפרים הילו. הגאון רבי יצחק מוולוז'ין היה ראש ישיבה. והיה זקוק כסף לישיבה שלו. הלך, ובקי היה רבי אפרים, היה עשיר. אשתו הייתה סוחרת ממולחת, הוא היה יושב לומד תורה כל הזמן, ואשתו הולכת עוסקת בעסקים. והיה מרוויח הרבה כסף. וטרח אצלו, במשחק לומדה, פולוז'ין, בא אצל רבי אפרים. ונתן לו את הספרים שלו. כל הספרים שלו, סט של הספרים, נתן לו אותם. הוא יום שבת קרא שבת עונג, כל יום קורא בספרים שלו. למחרת פוגש אותו הרב. נתן לו איזה תרומה בשביל הישיבה, אבל לא מצא חן בעיניו. הוא חשב שייתן לו יותר. במקום שייתן לו 100,000 דולר, נתן לו 20,000 דולר. אז אמר לו, מה מצא כבודו בספרים שלי? אבל כל הספרים של כבודו, כולם אהובים, כולם ברורים. רק יד אפרים, זה מצא מחייניי. למה זה? כי היה לו הרבה ספרים עליו שלו. אחד מהספרים, מתי אפרים. גם כי כותב שם מה? שיכול לומר, שכזה שם שם בצבנו, עם מצוות ערוב תרשילים וערוב חסירות, ביחד. אבל, בספר בניין עולם חולק עליו. אבל לא, צריך לך שתי בלכות נפרדות. לא יכול לחלב אותם. כך כותב גם כן דברים על כאל, שאי אפשר לערב שניים ביחד. הגאון הרב חידה, בספר מעזיק ברכה, הוא מדבר בנוגע שיש לפניו עצה בסמים ועשבה בסמים. הוא אומר, שמעתי שרבני פולין היו מברכים, ברוך אתה השם, נוקם אליך העולם, בורא עצה ועשבה בסמים ומנחים את שניהם. ולי לא נראה ככה, אז ככה. לא נראה לעשות ככה. אומר, אף הפי שכתוב ברמב״ם, הלכות פסח, שכשאוכל כורך את מצה ומרור ביחד, יברך שכשאנו מצה וצבענו, עד אכילת מצה ומרור. טוב, אכילת מצה ומרור, התורה כתבה, המשות אומרים וכולו הוא, כמו מצווה אחת. אבל כאן אלה עצה לבד ועשבה לבד. מה אתה קורא אותם ביחד? כן, אבל שזה לא כל כך מספיק. באמת, יש לחלק. עצה ועשבה, אתה יכול לחלק. זה עצה לבד ועשבה לבד. למה אתה עשית ברכה? טוב, עליה הכל ברכה, וכתוב. כמו שאדם יש לו עץ ואדמה. ברכה לכל בורא מיני פירות? אלא, עץ לבד ואדמה, אני יכול. כל אחד כפי הברכה שלו. יש כברכתו ברכותם, אז גם זה יברך לבד, אבל זה איש אחד. וכלול יש בו גם חוכמה וגם מלכות. אתה יכול לפתור אותו בברכה אחת, למה אתה עושה שתי ברכות? כי יוצא בזה, כותב הרמב״ם, מי שמפריש לרובות המעשרות, ביחד, ברכה שקדושנו מפריש לרובות המעשרות. כך פסק גם כן מרן, בשולחן ערוך לדעה, סימן של מ"ד א'. שמספיק לברך ברכה אחת, כולל את כולם. אבל מה אם מפריש תרומה לבד, כשאני לא אפריש תרומה. מחר כשאפריש מעשר, כשאני לא אפריש מעשר. כשעושה את זה ביחד, ברך ברכה אחת. אז גם כפה, איש את זה לבדו. הוא ברוך שיש בו שני הדברים, גם מלכות וגם חוכמה. תברך ביחד ותפתור אותו. אבל ראיתי מחלוקת בדבר הזה. לכן, שבה תעשה עדיף, יברך גם מלכות וגם חוכמה.
דיברנו על בית, בית חדש. בן אדם שנולד לו בן. כתב הרמב״ם, אם הוא, כמו שנודע לו בצורה, בן, וזה טוב גם לו וגם לאשתו, יברך הטוב והמטיב. היום לא נהגו. אף אחד לא יברך הטוב והמטיב. סומכים על ברכת שיחיינו בשעת המילה. שברך אבי הבן, אומר שיחיינו, פותר גם כן את כל המצווה של שנולד לו בן. וכל שעושה גם כן קיים את המצווה של מילה, אז באותה שעה מברך שיחיינו, וכבד אפשר את הכל. לכן חשוב מאוד שהיולדת תתקרב, ותשמע גם כן את הברכה הלאה, גם יצטרך לברך. אז לכן, הוא מקווה לפתור אותה, והיא שומעת עונה אמן, אז הוא צריך לשלוח אותה. כאילו היא גם כמה עצמה ברכה שיחיינו. כי באמת צריך לברך שיחיינו. על בת יש מחלוקת גדולה. הרבה מהרבנים של האשכנזים מברכים שיחיינו גם על בת. כשנולד בת, בפרט אדם שקיים, אפילו יש לו כמה בנים. אם לא קיים, אם אין לו בת, לא כיף, אלא בטביה. הבת היא גורמת, היא שקיימת את הקלטריה. לכן הם סבורים שצריך לברך שיחיינו. וכך עשה הרב מוקאץ', כשנולדה לו בת, ברך עליה שיחיינו. אבל יש חלקים. אומרים על בת לא תקנו חכמים, הם תקנו על בן. כמו שיש בזה מחלוקת, ייקח, יקנה בית חדש, בגד חדש, יברך שיחיינו על הבגד, ויפתור את הבת. במיוחד שיחיינו. בפרט שעה פעם ראשונה שהוא ראה אותה, הוא שמח, יש לו בת ברוך השם, אז יברך, כמו שאמרתי, או פרי חדש, או בגד חדש, יברך שיחיינו, ויקבל לפתור. הרואה קברי ישראל, יש ברכה מיוחדת, צריך לדעת אותה, צריך לשנן אותה. הולכים לפעמים בבית הקברות באיזה לוויה, אז צריך לברך, אשר עצר את חיים בדין, וזן את חיים בדין, וחקר את חיים בדין, ואסף את חיים בדין, וידיע מספר כולכם. הוא עתיד להחיות חיים, ברוך את השם, מחיי המתים, בשם ומלכות. צריך לברך, צריך לדעת את הברכה. יש מקומות בתי קברות שכתבו את זה באיזה לוח כדי שהבקרים שם יברכו. מברכים את זה פעם ב-30 יום. לפעמים אתה עושה שלום עוד לוויה ועוד פעם הלך ומברך פעם ב-30 יום ומברך את הברכה הזאת. ויש, אומרים, גם ברכת את הגבור לעולם השם, מחיים, ברוך את השם מחיים המתים, לא אומר בשם מלכות. זה אומרים בלי שם מלכות. אשר עשה אתכם בדין, זה כתוב בגמרא בשם מלכות. אבל את הגבור לעולם השם, לא כתוב בגמרא, לכן אומרים אותה בלי שם מלכות. ברוך מחיי המתים. מברך את הברכה הזאת אפילו בשבת. מעבר בשבת, וראה את בית הקברות, יכול לברך את הברכה הזאת. כדי שיבוא לקדוש ברוך הוא, עם השברה בעולמו. לכן, אין בזה משום סדוק הדין או דבר אחר, מותר לברך. כל הברכות האלה, ברכות ההודעות, כולם צריכים להיות בשם ומלכות. כל ברכה, שם בשם ומלכות, אינה ברכה. אינה ברכה כלל. היה רבנו פרץ, שוחק על מי שברך בלי שם ומלכות. הוא אומר, זה כמו מצפצף, כמו אופן מצפצף בעלמה. אפילו אמר לו שכנת אחריו. כמו שלא אומר שם מלכות. כל ברכה שם מלכות, רבותינו אמרו, אינה ברכה. לכן צריך לברך כל הברכות בשם מלכות. גם הרעמים, אמרנו על רעמים, ברקים, רעמים, גם כן דברנו. אמרנו, מי שהות בין ברק לרעם, צריך לברך על ברק, עושה מעשה בראשית. על הרעם, שכוחו גבורתו מלא עולם. אם היו תקופים, תקף אחד אחר השני, ברך שכוחו גבורתו מלא עולם. ויגיד את זה בשם מלכות. ברוך אתה השם, וכל מלך העולם. אותו דבר, קשת. הרואה את הקשת, בין שרואה את כל העגול של הקשת, בין שרואה חלק ממנו, צריך לברך ברוך אתה השם וקיים מלך העולם, זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. כמה פעמים מברך על הרעמים? פעם אחת ביום. אם העניינים יתפזרו,
שזרחה השמש, ואחר כך שוב התקדרו שמיים בעבים, ושוב היו רעבים, יברך פעמיים. גם בפעם הראשונה, גם בפעם השנייה. כמה שהיה הפסקה בינתיים. אבל הרעבים לא התפזרו, המשיכו. אף פי כן, יברך פעם אחת ביום. בלילה, ושומע גם כרעמים, נמשך אחרי היום. כמה שיברך פעם אחת ביום, יש עיד החובתו. לא יברך פעם בלילה. אבל מחר הבוקר, אחרי עמוד השער, זה כבר יום אחר. וערב, ובוקר יום אחר. לכן צריך לברך עוד פעם על הרעמים. אפילו שלא התפזרו, אפילו העננים היו כמות שהם. ואין הפרש. בין מי ישן כל אותו לילה, בין היער כל אותו לילה. הנה מה הדבר דומה? זה ברכת התורה. אדם מברך ברכת התורה. ביום. בלילה, לא צריך עכשיו פעם לברך. אף פי שיום אחר הוא. הערב וכיום אחר. אף פי כן, הוא נמשך אחרי היום שלפניו. ברכת התורה שברכנו ביום, פותרת לימוד התורה שלומדים בלילה. מחר בבוקר, בין שהיה ער, בין שהיה ישן, מברך עוד פעם ברכת התורה. כמו ליל חג השבועות. או ליל חג, או ליל שען הרבה. הבוקר יש. הבוקר צריך עוד פעם לחזור לברך ברכת התורה לפתור מהיום והלאה. כי כל יום יש לו קביעות של ברכת התורה. כך גם כן ברכת הרעמים. לא מברך רק פעם אחת ביום. אם לא תפזרו העננים. ופי שלא תפזרו, מחר בוקר זה כבר יום אחר. צריך לברך עוד פעם שכוחו גבולתו מן העולם על הרעמים. אם היו תקופים, כמו שאמרנו. כמו שאמרתי, הברכות האלה בשם המלכות. מי שברך בלי שם המלכות, עושה שלא כהוגן. הוא מפסיד ברכה. שמעתי כמה אנשים, אומרים, ברוך שכוחו גבורתו מלא העולם. לא אומרים שם המלכות. זה טעות בעינם. כמו כל ברכה של אבותינו, קבעו אותה, קבעו אותה בשם המלכות. ולא ישנה. לא יעשה אדם חסידות מלבו. כל מה שאמרו החכמים, צריך להם לקיים אותם כמו שהם. על חכמים יש מתחסידים ואומרים שאין חכמים בזמן הזה שברכו עליהם שחלק מחכמתו לרעיו וזה לא נכון, לא אמת כי הטור יש לנו בגמרא עוד דבר אחד הרואה חכם גדול שהוא מופלג בחוכמה מברך עליו ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם חכם הרזים מרן על זה, לא שמעתי את זה, לא כתב את זה למה? למה נשמית את זה? חכם מופלג גדול בעוכמה. אין בדורנו חכם מופלג גדול כל כך. שברך עליו חכם מרזים. אבל את הדין הזה של חכמי ישראל, מרן עתיק אותו. כן כתב את זה. משמע שברכה הזאת היא לדורות. היא לא רק חכם השבוע מלך המשיח נברך עליו. אלא כל חכם בדורו יפתח כדורו כמו שבדורו. וכך כאן כן פסק הגאון הרב חידה. חושב משפט, סימן תתבב, שכל הדינים שכתב אותם מרן, הם כולם הלכה למעשה גם בדורנו. כותב למשל, מחזירים אבידה בתביעות עין. אין סימנים באבידה, אבל יש לו תביעות עין. והחכם רואה אותה, ואמר, זה שלי, נאמן. מאמנים לו. אבל סתם אדם לא מאמנים, צריך שיש לי סימן. מי סימן? מאמנים לו, לא מאמנים לו. חכם מאמנים לו גם בזמן הזה. מאמינים לו. כתוב, בצבא להפוכה בזכותו של תלמיד חכם. כשבא להישפט את זה משהו, הרב השופט צריך למצוא לו זכות. להפש לזכות. לא נגד ההלכה, עזב שלום, עם ההלכה. בצדק לשפוט עמיתיך. עמיתיך העם שהוא תכה בתורה ומצפות, לדון אותו בצדק. לדון אותו לקו זכות. כמה שאפשר. אומר אז גאון בעל אורים ותומים, מאותן אפשיס, הדין הזה שייך גם בדורנו, כי יפתח בדורו כמשה בדורו, בצפת הפוכה בזכות תלמידי החכמים. מה שכתוב אצל הרמ"א, הרמ"א כתב ברדיעה סימן רשמם ג' שאין תלמידי החכמים בזמן הזה, זה רק לעניין אותו הדין שכתוב בהלכה ההיא. מה כתוב בהלכה ההיא? בזמן שהיו תלמידי החכמים חזקים, מי שבזה תלמיד חכם,
לוקחים ממנו ליטרה זהב ונותנים איזה מתנה לאותו החכם שמזה אותו. ליטרה זהב. מוצאים ממנו ליטרה זהב, זה משקל. יכול להיות קילו, אני יודע כמה זה, ליטרה. ליטרה של אותו זמנם. ליטרה זהב ונותנים זה לתמיד חכם. הוא אומר, היום נרצים המון כזה, נרצים המון לצאת לתמיד חכם, זה אלו שייך בזמן הזה. אז זה כתב הרמה. אבל בשאר דברים, תמיד חכם, יש לו כל הדינים הראויים לתמיד חכם. תמיד חכם לוקחים ממנו מסים. אז הוא לוקח ממנו מס. כשלוקחים היום מסים, לוקחים שלא כדין. אבל לפי ההלכה, חכם לוקחים ממנו מס כלל. לא מס גלגולת, לא מס שום דבר, מס עריה, כל זה המסים האלה, הוא פטור. לפי הדין הוא פטור. אז הוא לוקח ממנו. חוץ, איזה דברים של מצווה. כמו למשל, לוקחים מס בשביל כמחת פסחה, לחלק לעניים. גם החכם מצווה לבזת צדקה. לא צריך לעשות? זה כן. אבל שאר דברים, לא. בכל זאת, כלומר לן, יש להם את החכם בזמן הזה לעניין מסים. שהדין הוא שפטור. מה שהממשלה עושה בשביל כל העוגן לא אכפת לנו. אבל הדין הוא ככה. הדין שלנו הוא דין אמת. זה קיים לעון מעד. לכן גם כל דיני תלמידי חכמים שכתוב בגמרא, כולם הלכה למעשה גם בימים שלנו. נאמר פסוק פרשת שבוע. אברהם אבינו עליו שלום, מידת החסד, אברהם איש החסד. כתוב, בני שלושה אנשים מצטווים עליו, וירא שתקתם מפתח האוהל. למה חוזרנו מפתח האוהל? כתוב וירא אליו השם בלילה ממרא, הוא יושב בפתח האוהל, ככה מיום. ראה שלושה אנשים, וירא שתקתם. למה כתוב מפתח האוהל? בגמרא כתוב כך, היוצא מבית הכנסת, אל יפסע פסיעה גסה. שהוא מהר, סימן שהיה עול כבד מוטל עליו. קרח פרה, פרץ אותו, רץ. לכן זה לא טוב. לא, כמסע עליו, ילך לאט לאט, כשיצא, לא ירץ. הגמרא אומרת, לא שאנו, אלא למפק. אבל למען מצווה נמרץ. כשיוצא, לא ירוץ. אבל כשרוצה להיכנס לבית הכנסת, אז רבה, מצווה שירוץ. נרדפה לדעת את השם, כשחר מכון עשהו, תכון עשהו. כן, זה מצווה שאדם ירוץ לדבר מצווה. וכן אומר בזירה, מרש, היית רואה את החכמים, רצים לבית המדרש, לשמוע את השיעור, הייתי אומר, זה חילול שבת. כתוב מתנשים בשבת רגליך. לא היה נוכח של שבת כמו נוכח של חול. כששמעתי מה שאמרו חכמים, מצווה למרהת דבר המצווה, אני נמר היתנה. גם אני בעצמי רץ. למה? נעשת מצווה, נשמעת את הדרשה. כי כל דבר שמצווה מותר. אגב, בתינו שאלו, מה בא לחדש? אלו גם החכם שאמר, שאמר, היוסי בקשר לא יוסי הקטגוס, היוסי כתוב. למה היינו מפק? מה חדשנו מפק? כתוב לי יוסי, כתוב יוסי. אלא פירוש, הוא יוצא בית כנסת. והוא הולך לבית המדרש. כן, הוא יוצא מחיל אל חיל. אם ירוץ, מותר לו לרוץ ולא. יש פוסקים שאומרים, מותר לרוץ, אבל איפה, מתי ירוץ? לא תקף כשהוא יוצא, אלא כשיגיע סמוך לבית המדרש השני, עכשיו אני רוצה להיכנס, יתחיל לרוץ. אבל כל הדרך ילך לאט לאט, תתי תתי, ילך לאט לאט. למה זה הוא עכשיו יצא בבית כנסת? שלא שידעו בו שזה מסוי. חלקו עליו אחרונים. כך כתב כף חיים, משעה שיוצא מבית הכנסת, ישר מותר לו לרוץ, כבר שהוא הולך לבית המדרש.
אז גם אברהם אבינו סובר ככה, כמו הלכה. ויער אשר כתב בפתח האוהל, אפילו שעל ידו הייתה שכינה, הוא יצא לקבל את האורחים. וכן, כשיוצא יצא תתי, לאט לאט. כשהגיע סמוך עליהם, התחיל לרוץ. לא, ויער אשר כתב בפתח האוהל, תקף, עד המקום יצא. שההלכה היא שמותר, כמה שהוא הולך מחיין אל חיין, עושה מצווה אחרת, מותר. וזה גם כן עוד דבר. תבדו מאברהם אבינו. בגמרא במסכת יומא דף נ"ג אומרת, כשאדם נפרד במקום של קדושה, לא יפנה הגב שלו. כהנים בעבודתם, לוויים בדוכנם, ישראל מעמדם, כשמצאים בבית המקדש, גמרו את העבודה, רוצים ללכת הביתה. לא יגיבו, לא יסבו את הגב שלהם לבית המקדש. הלכו אחורנית, כמו שהם שלוש פסיעות, איך אנחנו עושים? פניהם למקדש. עד שהתרחקו מבית המקדש, כבר לא רואים אותו, אז הלכו ברגל שלהם, כרגיל. אבל כל זמן, כך. היה רב יוסף, היה לפניו תלמיד רבה, רבה ברחמה, היה לומד אצלו. רב יוסף עליו בשלום היה סגן יאור, לא היה רואה בכלל. רבה, כשהיה נפרד ממנו, היה הולך אחורנית, בשביל שלא להפנות לו את הגב, הוא היה פניו כלפי רב יוסף, הוא הולך אחורנית. לפעמים לא היה, זאת לא הולכה נורמלית, היה נוקף באצבע שלו, ברגליים שלו, ויוצא לו דם. היה מכיר רגל ברגל, יוצא לו דם. וספרו לו רב יוסף, כך וכך עושה רבה. ויהי רבה, תירום לשחק כולי כרחה. כמו שאתה עושה לי כבוד, אז הוא יכבד אותך, ותהיה ראש ישיבה, וכך היה, נעשה ראש ישיבה. כמו כן עמדנו, שמוצא, עוזב בחוב של קדושה, גם כן, הולך, פותח את האחד, גמר לפתוח את האחד, לא יחזיר את הגב, פניו כלפי האחד, נכנס עד שיתרחק, אחר כך יחזיר את הגב שלו. כך דרך ארץ, לפני אדם גדול, עוד לפני, כמו שאמרנו, לפני רבו, עוד לפני שכינה, ככה זה נהג. עכשיו, אברהם אבינו יושב, לשכינה עמו, וירא אליו השם. דבר בא לבקר את החולה. הוא רוצה עכשיו לקראת שלושת האנשים האלה. מה יעשה? ידחה אחורנית. אומר להם, תפדלו, תפדלו, תבוא, תבוא בכבוד. איזה זמן הזאת. זה כזה כבוד. צלם את הגב שלהם, ואומרים, תחבוד, תחבוד, צריך להפוך את הגב שלו. זה היה החידוש של אברהם אבינו. לכם רבותינו, גדולה הכנסת אורחים, יותר מהכבוד הפן השכינה. והשכינה נמצאת, אפילו אחי. בקשר, רשות מהקודש ברוך הוא, להזיר את הגב בשביל לקבל אותם. בכבוד, תבואו. אבל מייתן להם את הגב, איזה הזמן הזאת. איך מזמינים בני אדם? זה הכבודת פני אורחים. וזה בקבלת פני שכינה. כל זה למדנו מדת חסידותו של אברהם אבינו. כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. למה כתוב אחריו? יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם. ושמרו, יצווה את בניו ואת ביתו, אלא שתעשו צדקה ומשפט. למה מילת אחריו? מה זה אחריו? היו אנשים, באו מחוץ לארץ. בחוץ לארץ, היה להם, הבנים, היה להם מורא, כבוד להורים. באו פה, נעשו חשופים. למדו, נעשו סברס. נעשו סברס, מלא קוסין. כן? כן, עושים כמו שהם רוצים. שומעים, לא שומעים. אבל יש שאר להם מעל דרך ארץ. ואדם, הוא הולך להתפלל, נחה ועביד את שבת. הבנים שלו, כל אחד גדול כמו גמל. לבית הכנסת לא הולכים. הם לא הולכים. ככה יושבים בפנים, מה עושה, מה יכול לעשות? כך זה החינוך שלהם. הוא הולך לבית הכנסת, חזר.
כולם, כל אחד מוציא כיפה מהכיס שלו, שם כיפה על הראש, שבת שלום אבא, שבת שלום, יש להם עוד דרך ארץ, עשן ברש, גם כן זה טוב. הרב עשה קדוש, סעודה, גמרו סעודה, ויש לו דרשה ללכת לשבת פורת יוסף, שמוע יש דרשה. טוב, הם יודעים, הוא הולך בתשע. חזיר, שעה 11:30 בערך. טוב, אז הם, אחרי שאבא שלך, מסתכלים. הוא עבר את הרחוב? כן, הוא עבר כבר את הרחוב. יאללה, אחד מציע את הסיגרה מעשן, אחד פתח את הרדיו, אחד עושה ככה. לא תתאי. אבל בשעה 9:15 הוא יבוא. בשעה 9:00, מחבים את הסיגריות, פותחים את החדונות, מבררים את החדר, שלא ירגיש בהם, כן? לא יראה כתורת זרה שלא צופה אותם, אחר כך שבא, שבת שלום הבא, שבת שלום, כאילו ילדים טובים, כאילו לא עשו כלום. זה לקשר עם החינוך, זה החינוך שעברה הבינו, חס ושלום. כי דעתי, אשר יצווה את בנה ואת ביתו, אחריו, ושם ירו דרך השם. הוא לא נמצא שם, אבל שם דרך ארץ. פוחדים מהקדוש ברוך הוא, לא עושים שום דבר נגד התורה חס ושלום. אבל כשזה חס ושלום, הם חינוך כלוכל, זה לא חינוך של אברהם אבינו. ויטע אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם אל עולם. לא היה כמו אברהם אבינו מזכת רבים. לא היה אדם שזכת רבים כמו אברהם אבינו. ויטע אשל בבאר שבע. אשל זה תיבות. אכילה, שתייה, לוויה, עשה מלון מפואר, פתח בו ארבעה פתחים, מכל רחות העולם, כדי שלא, האורח שיבוא, לא ילאה למצוא את הפתח, יראה, בכל מקום, בכל רוח שהוא, יראה פתח. והיו נכנסים, אוכלים ושותים בחינם. היום אחד בא, בשביל יחוב במסעדה, מורים לו תפריט. והוא בוחר תפריט, שלא כל כך יקר. זה בשר, שישתיק, זה עולה הרבה כסף. והוא לפי עמדת הכסף שלו, הוא קם וקם מגעת ירקות, מעט צורים, מעט דבש, הוא אומר לזה. למה? הוא משלם על זה כסף. אצל אברהם אבינו אין דבר כזה. תפריט, מה אתה רוצה הכל בחינם? על הכיס סחבו. אוכלים, שותים, בלעים, הכל החשבונו של אברהם אבינו. אחרי שגומר לאכול, גומר, מלא את הבטן שלו, אז ואיזה מצרים אמרו לו, תגיד תודה לבעל הבית שיושב במשרד. מביאים אותו למשרד. תודה רבה, ממש תודה רבה. וכי משלי אכלת, מהקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, הוא זה נפנש לכל חי. הוא, מי זה הקדוש ברוך הוא? זה לא יודע כלום, עובד עבודה זרה, עשו אבן. והוא מסביר לו, איך ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, הוא השתבח שמו, הוא בריא העולם, הוא יחיד בעולמו. מסביר לכל אחד ואחד, כפי מידת הטובה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. חנן אותו הקדוש ברוך הוא. והיה כמו פדסוף, פדסוף גדול. כשמדבר איתם, נכנעים לפניו, לא פוצים פה לפניו. מקרה אחד היה לו. היה זקן אחד, זקן ב-90 שנה. רגל אחת פה ורגל אחת בבית הקברות. בא לאכול, לבלע שמה. אכל ושתה, שבע ודשן. בא אומר לו, תגיד תודה לבעל הבית. בא להגיד תודה, ואתה עבר אבינו ותפס אותו כרגיל. לא משלי, משל בורא העולם, מבראת העולם. גם זה, הפסיק אותו. לא נכון, מה לא נכון? הוציא מכיסו פסל אחד קטן, פסלון, מזהב, התחיל לנשק אותו, זה בעלת העולם. איזה אהבל, איזה טיפש, התחיל כסף, עשה זהב. אבל אבינו סבל אותו, התחיל לדבר איתו. לא כך, איך יעלה על דעתך, שבעלת העולם, זה... אחרי צורף אחד שבקיל לעשות כזה וזהב, הוא עשה את הפסל הזה. אתה לא חושב
שזה לא יכול להיות שברת העולם. הם מסבידו. אלא בורא עולם השתבח שמו, פורא שמיים ונותיהם, ודענתה אדמה וחוצותיה. מסבידו. אחרי 3-4 שעות, שוב זה מוציא את הפסל, מנשק אותו, אומר, לא, זה ברת העולם. קשף סלטון. אחרי 4 שעות שמדבר איתו, נפיח את הראות שלו, והוא אמר, לא, זה. אבל אבינו עוד סבל אותו. ישב עוד שעתיים. בסוכתו 6 שעות רצופות, הקדיש לו, בשביל שיעזור. וזה לא. הקשף סלטון זקן ממרא. עושים את הפסל, זהו. תעצבן אברהם. גם ספר תלמודו של הגבול. תעצבן. לך, לך מהבית שלי, יאללה. על הבוק, לך. יצא. ברשותו בבית יצא. אותו היום היה יום חורף. יום חורף, אחרי 6 שעות, דבר איתו. אחרי שעה אחת שאכל. נעשה חושך, כמעט חושך חסרת. ושם הכל יער, יש רער שמים, וכל חיות, כל מיני דבר. וזה איפה הוא ילך? כבר חשוך. הוא יוצא, והוא הולך, מתאפס בין ההרים, לא יודע מה יספו, מי אחר איתו. נגלה הקדוש ברוך הוא לאברהם, אברהם, אני חיכיתי לזקן את זה 90 שנה. אתה לא יכולת לחכות עוד 3 שעות. אולי הייתה יכול לשכנע אותו? לא יכולת לשכנע. המחלטה תאבי תפשעתי, אני אשלח להביא אותו. אשלח תקף את המצרים שלו, לכו תחפשו אותו. לכו תחפשו אותו, מטפס מן הרים, וכאלה, הוא לא יודע איפה ללכת. אמרו, תשמע, בעל הבית הזמין לך עוד פעם, שתוכל להחנחת ערב, כי כבר נסבה, נגמר, תעקר עם הזאת. אז 6 שעות, אני מדבר איתו. אז תבוא, תוכל להחנחת ערב, אחר כך תלך, מחר בבוקר. אה, זה מוצא של כבוד, הם מזמינים אותו. חזר עוד פעם. חזר, אחר עוד פעם, יהיו לו ברכות ערב, וקח חמאה וחלב ובקר כדרכו, אחרי שמילא את הבטן שלו, עוד פעם הביאו אותו. עוד פעם התחיל לדבר איתו. אז זה הסביר לו. אחרי 3 שעות, זה הוציא את הקפסלון הזה מכיסו, הפעם זרק אותו בארץ, ודרך אגב, תשבר מסיבותיהם. השם אלוהי אברהם אחד הוא שמו אחד. אין תחייב. איך הם מקדיש כל כך שעות על כל אחד ואחד כדי שיכניס אותו לעבוד את השם. ויטע ישן ויר שמה ויקרא שם בשם השם אל עולם. גמרא בסופו דף יוד. אל תקרא ויקרא אלא ויקרי. היו קוראים אחר כך בשם השם אל עולם. שהשם הוא אל עולם. הוא ברא את העולם. כך היה משפיע על כל אחד ואחד. איזה כוחות היה לו. איזה זכות הרבים שהיה לו. אי אפשר לתאר. יש ספר, שמו שבולה הלקט. אתה יודע שבולה הלקט של דינים, יש שבולה הלקט של מוסר. לפני 300 שנה. כותב שם הרב המחבר, מעשה שקרה איתו. אומר, לפני שהזכיר לחבר את הסעבור הזה, שנה כך וכך, כותב את השאלה ההיא, 10 ימים לפני חג השבועות, של אותה שנה, נפל למשקף. הוא היה חולה מאוד. בני ביתו הזעיקו רופאים, שטפלו בו. כרגיל, טפלו בו. במקום שהתקדם, לאחור ולא לפנים. הולך ומדרדר, הולך ומדרדר. 3 ימים לפני חג השבועות, ואני עשיתי אבן דומם בבש את הקרה שלו. לא מרגיש כלום שנעשה בסביבו. באו הרופאים, מה הראו? אמרו, זה עוד חלה. שעה, שעתיים, זה גוסס, צריך כבר לעשות לו לוויה. שלחו בני בית המסכנים, הזמינו חברה קדישה, הביאו אותם, את המטה של הלוויה, את החלכין הביאו כדי לתפור לו. וישבו, מחכים, נסעת לשמה. ובאותה שעה, אני רואה מלאך אחד ירד מהשמיים.
ونير أبو كابي يدو تمي إراك إذو رحمة بتمن يروي شنير زيه وليخ بدو عيخ وليخ بدو عيخ عاد شي نخبان قمري عاد شي نخبان قمري دكا حد حريزي حذر بذلك قلت له أدوني يا ملاخ ما زي النير زيه אמרו, נר השם נשמת האדם, זה אתה. ראית את הנר? נכבה, תמו ימי חייך. על ידי האדמות, נגמר. אבל הקדוש ברוך הוא, שהוא מלאך מלא רחמים, מלא לך זכות. אבל זה עתיד לחבר ספר, שיזכה בו את הרבים. שאנשים ידעו ויחזרו בתשובה. מיד תחזירו לנשמתו. ואתה חזר בדלק, ואתה, עוד שלושה ימים, תלך לבית כנסת המרכזי שאתה מתמלא שם, לא תשכח לברך הגומל, תגיד הגומל, בנהל עם המלאך. זה פתאום פתח את עיניו. בקש בבא, שיביא לו כוס מים. לקח כוס מים וברך שהכל נהיה בדברו. הם חשבו שהוא ימות, הוא ברך שהכל נהיה בדברו, בשבתי מים. וישו הרופאים ברחו, ברחו משמה. בעלי החברה קדישה, תופנים את התכרחין, זה קם, איזה תכרחין? לקחו את התכרחים תחת שלהם, ורחו משם, תביישו. לקחו את המטות שלהם, את המטה של הדוויה, ורחו משם. ולאט לאט עזר כוח, לאט לאט חזר כוחו. ביקש צלחת מרק, ביקש צלחת מרק. ביום חג שבועות אומר, קמתי על רגליי, בני משעין, בני משעינה, בני מקל, בני שום דבר. והלכתי לבית הכנסת המרכזי. כשברכתי בריכת הגומל, הקהל בכו. אמרו שאתה חברים חיי המתים, לא הגומל. השתבח שמו. והכל בזכות הרבים. שעתיד לחבר ספר, נתינו אשראי. חבר ספר, לזכות הרבים. איזה זכות יש בזה, בידם שיש לו זכות מחבר ספרים, לזכות הרבים, כמה זה טוב, כמה זה חשוב. יש בני אדם, לא מסוגלים לחבר ספרים, אבל מסוגלים, יש להם המון. כסף יש להם, הרבה במקע קורה, יש להם הרבה כסף. יכולים לשלם על איזה ספר קדמות שעדיין, שלא נמצא בדפוס, לא נמצא בעולם. יש הרבה ספרים נדירים מאוד, קשה למצוא אותם. הוא הולך ומתפיס אותם, מתפיס על חשבונו, זכות גדולה שיש לו, כאילו הוא עצמו מחבר את הספר. הרב המחבר, למעלה ושמה, מילי סתוב עליו, זה זכת הרבים, שהדיר עוד פעם את הספר מחדש, וכולם יכולים ללמדו בו. קודם לא היה נמצא, אחד מעיר ושניים משפחה, והנה עכשיו ברוך השם נפוץ. כמה זה זכות גדולה. יש בני אדם הרבה שעושים ככה. יש, לא עושים ככה, אבל נותנים לישיבה עצמה. איזו ישיבה קדושה, יושבים לומדים, עשרה חכמים, עשרה חכמים, ילמדו תורה. והוא הולך מחזיק בידם, נותן להם כמה שיכול, כמה שיכול. עץ חיים הנה מחזיקים בה, ותומכי המאושר. דרכי הדרכי נועם, חונת תפותי השלום. צריכים שנים רבות, נעמות וטובות.